פעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. שאלה, איך להבדיל עצמי מהמרגלים ולא לדבר רע על הבורא והחברים? רב, רק תרגילים. אני צריך לראות את כל ההפרעות שיש לי כלפי הדרך, כלפי הבורא וכלפי החברים, שזה ניתן לי במיוחד בכוונה כדי שאני אתעלה מעל זה. כשאתה אוחז בעשירייה, אז אתה סומך עליהם שהקשר שלך איתם יהיה תמיד יותר חזק מהקשר שלך לשמאל. קודם כל תחשוב על החברים, כי בהם אתה תלוי. תחזיק בהם ותבקש עבורם, וכך תתקדם ביחד איתם. האדם צריך להתקשר עם כוח האמונה ולהיות במסירות נפש אליו, כך שנדמה לו שמה שלא בא הוא ינצל. הבורא מעורר את השמאל בדרך כלל, אבל אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב על הגברת הימין. שאלה, איך אני מגיע לשיעור ולעשירייה מיושב בדעת? רב, אתה רוצה להתעלות מעל מה שהיה לך עד כה ולהשתדל לקבל מצב חדש. שאלה, למה אני מרגיש שלא משיג כלום בגשמיות ורוחניות? מה לעשות? רב, זו הנקודה הנכונה כדי לעשות בירור נכון. אין לי שום דבר. אין לי לא הווה ולא עתיד. ואני בחוסר כוח, בחוסר מוח, ולא יודע מה לעשות עם עצמי. העיקר שתמשיך להחזיק בקבוצה ותשתדל להיכנס בה יותר ויותר, כי שם תמצא את השלב הבא שלך. שאלה, מה זה עם סגולה? רב, עם סגולה הם אנשים מיוחדים, נשמות מיוחדות, שיש להם אפשרות להגיע בקשר ביניהם לדרגת הבורא. אתם מיוחדים בזה שיש בכם סגולה, ואתם צריכים להיות גם סגולה לכל העמים. על כל דבר שאתה יכול תבקש, למה לא ביקשת? אם האדם מרגיש שהוא נמצא בפינה, אז הוא צריך לפנות לבורא. מרבש אני זוכר במיוחד דבר אחד, למה לא ביקשת? כשאתה נמצא במצב כה נמוך וממש ללא שום יציאה ממנו, אז למה לא ביקשת? שאלה, על מה יש לאדם להודות? אני מסתכל על כל אלפי השנים שהנשמה שלי כבר מסתובבת בתיקונים, בכל מיני ירידות, קבלת מכות וכל זה. אז על מה אני יכול להודות? רב, כך חושב כל אחד בתת ההכרה.